חלומות של אתמול הם שלהבות נרעדות, לא יכול כל החושך לכבות. ערב טוב לכולם. אנחנו מציינים 25 שנים למשגב, וחשבנו איך לעשות את זה, איך להציג את הדברים היותר יפים אצלנו בקהילה, ביישובים. והחלטנו לקיים את כנס המחזורים הזה, כנס שיביא לפה את כל מי שהיה פה, את כל מי שבגר את בית הספר, את כל מי שתרם לדבר המיוחד הזה. אתם מתנדבים לשנות שירות, אתם הולכים לכל מיני מקומות ששם זקוקים לכם, מתגייסים לצבא, לכל היחידות, ואחוזי ההתנדבות ליחידות המיוחדות, ליחידות ההתנדבות הם עצומים וגדולים. אני חושב שהבוגרים שלנו, התלמידים שלנו במשגב, הגיעו להישגים בלתי רגילים גם באזור וגם במדינת ישראל. אז על כל אלה רצינו להוקיר ולהכיר כאן הערב, ואני מאוד מקווה ומאמין שמשגב הייתה ותהיה הבית שלכם, בית שכיף לחיות בו ובית שכיף לחזור אליו. שיהיה לכם ערב טוב ומהנה. שיר בדרך אליך ירקם בסבלנות אין קץ, הן תיקח ותאמץ. ערב טוב ילדים יקרים, אני יודע שאתם בוגרים, אני גם יודע שלחלקכם יש כבר ילדים, אך אל תעלבו בוגרים יקרים, בשבילי אתם תמיד תישארו ילדים. היום אנו מציינים חצי יובל לייסוד בית הספר. עברו להן 25 שנים של עשייה חינוכית וארגונית בעלת משמעות. מי ייתן ויהיה בי הכוח לשמר ולטפח את כל אותם דברים יפים שפגשתי ושעוד אלמד להכיר בבית הספר, לצד היכולת לשנות את מה שעדיין טעון שינוי. לילה טוב, ערב מענה לכולם. קודם כל מזל טוב, מברוק, זה תמיד מרגש כל העניין הזה של כנס מחזורים. אני חייב, תן לי פה את הניירת, אני חייב לשתף אתכם, חייב לשתף אתכם בכמה דברים. לפני שאני מתחיל פה את העניין, אני נורא מודאג. בעצם אתם סביבה שחיה בוואקום. יש לכם את החיים שלכם, את הבועה שלכם, מסתובבים סנדלים עם האצבעות בחוץ כאילו אין מחר, כל אחד עם הפטריות שלו ברגליים בכיף שלו. כאילו הילדים, עשיתי פה היום סתם, באתי מהצהריים בשביל הכיף, ואני נורא מודאג. אתם מדינה אחרת, כאילו אין לכם ארסים, כאילו איך אתם חיים פה? ארסלס, כאילו הילד הכי בעייתי בבית ספר זה מי שמסתעד אצלי בבאר שבע בכיתה, אתה קולט? עכשיו אתה רואה אותם נכנסים, עומדים בתור, אוכלים הטאג, אפילו ככה לא ראיתי. דבר שבאמת הדאיג אותי, ואנחנו עושים מזה, זה ההמנון שלכם כאן. אני חייב להקריא לכם, פעם מישהו קרא את מילות השיר לעצמו? כאן בלב ירוק על גבע, יום הולדת חגיגה, שוב הגיע זה הרגע לארגן פה מסיבה. בצפון, בדרום, ברכסים הגבוהים, במזרח ובצד הפונה אל הים, פה נבנה יישובים והופכו בם חיים. דץ שהוא מקלל ברוע זה כלום על יד זה. עד עכשיו נשבע לכם, אני לא מאמין שאני עושה את זה, אבל באמת מדובר פה עכשיו באנשים מדהימים. אין לי מילה לומר, אני צוחק, אבל אתם אנשים מלח הארץ, כיף להיות פה, בילינו פה חצי יום שחבל על הזמן. החלטנו שאנחנו נשיר איתכם את השיר הזה ביחד. לא כותרות שצלע, כוח ולמעשים, לא חיים כאן את הרגע, ככה רגע הוא חיים, ככה רגע הוא חיים. שירו איתנו! בצפון, בדרום, ברכסים הגבוהים, במזרח ובצד הפועל.
הגוש, הוא כאן חי וקיים. חי וקיים. בצפון, בדרום, סיבה גבוהים, במזרח רוקנרול, הפונה אל הים, פה נבנו יישובים והופו בחיים, כאן נולד לו הגוש, הוא כאן חי וקיים. כאן בלב ירוק על גבע, יום הולדת, חגיגה, שוב הגיע זה הרגע.